לא חשבתי מה רע, לא תהיתי, כן. לא ניסיתי להדחיק, אבל יצא שכן. וניסיתי להחזיק, אבל זה התנוון. מה שחשבתי שקורה היה לי רק בראש. אז תן, תן לי את הזכות לדבר רגע. תן לי את הזכות שתקשיב רגע. אני אישה חזקה, כן, אני לא מראה כאן רגשות. אני יודעת שכדי לשרוד כאן מניחה בצד הלבבות ואת הראש להפעיל שם. עוד נוספות לגרום לחלום להיות פרקטי, לשבור את החומות, איך להחזיק הכל ולדעת לשחרר בדיוק בזמן הכי מדויק מבלי להישבר. פרדוקס, השחרור בשליטה. הסיפור הוא כזה, הוא אותו סיפור של כל אחד ואחת מאיתנו, רק לא אותו דיבור. הלופ נמצא, הלופ נמצא, נתקענו פה בדפוס. תהינו איך נצא מזה בלי החלק של הפספוס, ואיך נדע לאיזה כיוון, ואיך נדע שמה לומר, איך נדע לא לאבד כדי להגיע למחר, ואיך לשמור על הלב פועם מהר ומתרגש כשצריך להחזיק חזק חזק בשביל לא להתייאש. צריך לוותר על מלא בשביל להשיג דבר אחד. צריך לשמור על ראש מורם למרות שאת רק אחד בין המונים של מקרים של חוסר הבנות, של כוונות מקווננות שמונות ממך לקרות. להיות בדיוק מה שאת באמת ושאת רוצה להיות, להיות בדיוק מה שאת באמת, שיניים חלומות. שחרור בשליטה. שחרור בשליטה.